Bonjour à tous. On se retrouve pour la paracha Vayechi, lecture de la paracha. J'aimerais consacrer ce limoud pour l'élévation d'âme de mon père, Yaakov ben Rivka, Reni Kaparat Mishkavo, que tu reposes son âme avec les tzadikim Began Eden Elyon. Je vous rappelle que je suis Hazan Ebal Koré. Je vous laisse prendre vos chumashim. Tout de suite, la première montée. Vous pouvez me joindre au numéro qui s'affiche ci-dessous. Rak Besmachot Amen. La première montée, tout de suite. Première montée, rite tunisien. ויחי יעקב ארץ מצרים שבע עשרה שנה ויהי יעקב שני חייו שבע שנים וארבעים ומאת שנה ויקרבו ימי ישראל למות ויקרא לבנו ליוסף ויאמר לו אם למצאתי חן בעיניך שימנה ידך תחת ירחי ועשית עמדי חסד ואמת ענה תחברני במצרים, ושכבתי עם אבותיי, ונצאתני ממצרים, וקברתני בגבורתם, ויאמר אנוכי, אעשה כדבריך, ויאמר אישה ועלי, וישבע לו, וישתחו ישראל, על ראש המיטה, ויהי אחרי הדברים האלה, ויאמר ליוסף, הנה אביך חולה, ויקח את שני בניו ועמו את מנשה ואת אפרים ויגל יעקב ויאמר הנה בנך יוסף בא אליך ויתחזק ישראל וישב על המיטה ויאמר יעקב אל יוסף אל שדי נראה אליי בלוז בארץ כנען ויברך אותי ויאמר אליי הנני מפריך אביר ביתיך ונתתיך לקהל עמים, ונתתי את הארץ הזאת לזרעך אחריך, אחוזת עולם, ואתה שנבניך, הנולדים לך בארץ מצרים, עד בואי אליך מצרים עליהם, אפרים ומנשה, כראובן ושמעון, יהיו לי ומולדתך, אשר הולדת אחריהם לך יהיו, על שם אחיהם יקראו בנחלתם, ואני בבואי מפדן מתה. עליי רחל בארץ כנען בדרך, בעוד קברת ארץ אבוא אפרתה, ויקבריה שם בדרך אפרת היא בית לחם. וירא ישראל את בני יוסף, ויאמר מי אלה, ויאמר יוסף אל אביו בניהם, אשר נתן לי אלוהים בזה, ויאמר קחם נא אליי, ואברכם. תוציא לדוזיה מוטה. דוזיה מונטרית תוניזיה. ועיני ישראל כבדו מזוכן, לא יוכל לראות. ויגש אותם אליו, וישק להם, ויחבק להם. ויאמר לי ישראל אל יוסף, ראו פניך לא פיללתי. והנה ראה אותי אלוהים, גם את זרעיך. ויוצא יוסף אותם עם ריקיו, וישתחו לאפיו ארצה. ויקח יוסף את שניהם, את אפרים בימינו משמאל ישראל. ואת מנשה בשמאלו ממין ישראל, ויגש אליו, וישלח ישראל את ימינו, ויש את הראש אפרים, והוא הצעיר, ועצם עולו על ראש מנשה, סיכל את ידיו, כי מנשה הבכור, ויברך את יוסף ויאמר, האלוהים אשר התהלכו אבותיי לפניו אברהם ויצחק האלוהים הרואה אותי מעודי עד היום הזה המלאך הגואל אותי
מכל רע יברך את הנערים ויחרה בהם שמי בשם אבותי אברהם ויצחק ויתגול הרוב בחרב הארץ. Tout de suite la troisième montée. Troisième montée, rite tunisien. Vayar Yosef ki yashit aviv yad yemino al rosh Ephraim vayera be'ainav vaytmoch yad aviv le'asirotah ma'al rosh Ephraim al rosh Menashe ויאמר יוסף אל אביו לו כן אבי כי זה הבכור שים ימינך על ראשו וימיין אביו ויאמר ידעתי בני ידעתי גם הוא ילם וגם הוא ירדל ואולם אחי ואחתו ירדל ממנו וזרעו יהיה מלוא הגויים ויברכם ביום ההוא לאמור בך יברך ישראל לאמור, ישימך אלוהים, כאפרים וכי מנשה, וישם את אפרים לפני מנשה. ויאמר ישראל אל יוסף, הנה אנוכי מת, והיה אלוהים עמכם, וישיב אתכם אל ארץ אבותיכם. ואני נתתי לך שכם אחד על אחיך. אשר לקחתי מיד האמורי בחרבי ובחשתי. Tout de suite la quatrième montée. Quatrième montée, rite tunisien. ויקרא יעקב אל בניו ויאמר היאספו ויגיד עליכם את אשר יקרא אתכם באחרית הימים יחפשו ושמעו בני יעקב ושמעו אל ישראל אביכם ראובן בכור יתה כוחי וראשית אוני יתר שאת ויתר עז פחס כמים אל תותר כי עלית משכבי אביך אז חיללת יצוי עלה שמעון ולוי אחים כלחמאס מחירותיהם בסודם אל תבוא נפשי בחלם, אל תחד כבודי, כי באפם הרגו איש וברצונם עיקרו שור, ארור אפם כי עז, בברתם כי חשת, אחליכם ביעקב ואפיצם בישראל, יהודה אתה ידוך אחיך, ידך בעורף אויביך, השתחוו לך בני אביך, גור אריה יהודה, מתירב בני עליתה, קרא רבץ כי אריה וכלבי, מי יחימנו, לא יסור שבט מיהודה, ומחוקק מבין רגליו, עד כי יבוא שילה ולא יקהת עמים, אוסר אל הגפן עירו, ולסורך בני אתונו, כבז ביין לבושו, ובדם ענבים סוטו, חכלילי עיניים מיין ולבן שיניים מחלב זבולון לחוף ימים ישכון והוא לחוף אוניות וירחתו על צידון ישמע ישכר חמור גרם רובץ בין המשפטיים ויר מנוחה כי טוב ואת הארץ כי נעמה ויית שכמו לסבול ויהי למס עובד דן ידין עמו כאחד שבטי ישראל יעידן הנחש על הדרך שפיפון על אורך הנושך עיקב סוס ויפול רוכבו אחור לשועתך חוויתי אדוני. Tout de suite la cinquième montée. Cinquième montée, rite tunisien. גד גדוד יהודנו והוא ירוד עקב מאשר שמן על החמו והוא ייתן מעדן המלך נפתלי הילה שלוחה הנותן אמרי שפר בן פורת יוסף בן פורת הלעין בנות צעדם על אישור וימררו הוא ורובו
ויסתמוהו בעלי חיצים, ודשב את הקשתו, ויפוז וזרועי ידיו, מידי אביר יעקב, משם רואה אבן ישראל, מאל אביך, ויעזריך, ואת שדי בברכך, ברכות שמיים מעל, ברכות תהום רובצת דחת, ברכות שדיים ורחם, ברכות אביך. גברו על ברכות הוריי, עד תאבד גבעות עולם, תהיינה לאוש יוסף, ולקודקוד נזיר אחד. תוציא לסיזיה מותק. Sixième enterré de Tunisien. Binyamin Zev Yitraf Babocher Yochal Ad Vilaerev Yahalek Shalal Kolele Shifte Israel Shenem Asar Bezot Ashadi Berlahem Avim Vayvarechotam Ish Asher Kevirchato Berachotam Vaitzavotam ויאמר עליהם, אני נאסף אל עמי, חברו אותי אל אבותיי, אל המערה, אשר בשדה עפרון החיתי, במערה, אשר בשדה המכפלה, אשר פני ממלא בארץ כנען, אשר חנה אברהם את השדה. מאת עפרון החיתי, לאחוזת חבר, שמע חברו את אברהם ואת שרה אשתו, שמע חברו את יצחק ואת רבקה אשתו, ושמע חברתי את לאה מחנה השדה, מהמערה אשר בו מאת בני חת, ויכל יעקב לצוות את בניו, ויסוב רגליו אל המיטה, ויגבע ויאסף אל עמיו. ויפול יוסף על פני אביו, ויפק עליו, וישחלו. ויצב יוסף את עבדיו את הרופאים, לחנות את אביו, ויחנתו הרופאים את ישראל. וימלאו לו 40 יום כי כן ימלאו ימי החנותים, ויפקו אותו מצרים. 70 יום. ויעברו ימי בחיתו, וידבר יוסף אל בית פרעה לאמור, אם לא מצאתי חן בעיניכם, דברו נא באוזני פרעה לאמור, אבי, השביעני לאמור, הנה אנוכי מת בחברי, אשר קריתי לי בארץ כנען, שמה תחברני. ועתה אעלנה, יחברה את אבי, ואשובה, ויאמר פרעה, עלה וקבור את אביך, כאשר השביעך, ויעל יוסף לכבור את אביו, ויעלו איתו, כל עבדי פרעה, זכני ביתו, וכל זכני ארץ מצרים, וכל בית יוסף, ואחיו בית אביו, רך, טפם וצונם ובחרם עזבו בארץ גושן. ויעל עמו גם רכב גם פרשים, ויהיה מחנה כבד מאוד. ויבואו עד גורן התד אשר בעבר הירדן, ויספדו שם מספד גדול וכבד מאוד. ויעש לאביו אבל 7 ימים, וירא יושב ארץ הכנעני את האבל בגורן התד, ויאמרו אבל כבזה למצרים, על כן קרא שמה אבל מצרים אשר בעבר הירדן. ויעשו בניו לו כן כאשר ציבם, ויישאו אותו בניו ארץ הכנען, ויקברו אותו במערה אצל המכפלה, אשר חנה אברהם את השדה, לאחוזת חבר
מעד עפרון החיתי על פני ממרא. וישוב יוסף מישראל ובאחיו, וכל העולים איתו לכבור את אביו, אחרי קוברו את אביו. ויראו אחי יוסף כי מת אביהם, ויאמרו לו ישטמנו יוסף, וישב ישיב לנו את כל הרע אשר גמלנו אותו. ויצוו אל יוסף לאמור, אביך ציווה לפני מותו לאמור. כה תאמרו ליוסף, אנא שנא פשעך וחטאת כי רעך מלוך, ויעתה שנא לפשע עבד אלוהי אביך. ויבכה יוסף וידברם אליו, וילכו גם אחיו ויפלו לפניו, ויאמרו הננו לך לעבדים. ויאמר עליהם יוסף אל תיראו, כי התחת אלוהים אני ואתם חשבתם עלי רע, אלוהים חשבה לטובה למען עשו כיום הזה להחיות עמריו. תוציא לסת ימותי. Septième montée, rite tunisien. Ve'atal tirahu anochi, alketchem et tapechem, ve'inachem otam, ve'idaber al libam, ve'yeshev Yosef b'Misraim, hu u'bet aviv, ve'yechi Yosef me'ava esher shanim, ve'yar Yosef le'Ephraim, b'nei shilleshim, gam, b'nei Machir ben Menashe, yuledu al birkei Yosef. ויאמר יוסף אל אחיו, אנוכי מת, ואלוהים פחוד יפחוד אתכם, והעלה אתכם מן הארץ הזאת אל הארץ אשר נשבע לאברהם, ליצחק וליעקב. וישבע יוסף את בני ישראל לאמור, פחוד יפחוד אלוהים אתכם, ועליתם את עצמותי מזה. וימות יוסף בן 110 שנים, ויחנתו אותו, וישם בארון במצרים. חזק וברוך. Je vous souhaite Shabbat Shalom. Je vous rappelle d'écouter la paracha, évidemment avant Shabbat. C'est une grande mitzvah. À bientôt. Shabbat Shalom. Bruach.